שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה. עוד מעט נהיה כאן עם כל הדברים המעניינים שהיו היום, אבל קודם לכן זה. עורכת הדין גל דבוש היא אישה מסורה. כבר שנים שהיא פועלת למען מסתננים מאפריקה. היא שימשה כרכזת פרויקט מיצוי זכויות במרכז לקהילה אפריקאית בירושלים, שמסייעים משפטית וחברתית למסתננים. היא הייתה עמיתה בתוכנית לסיוע משפטי למבקשי מקלט. היא קראה להילחם בעבירות נגד האנושות והפשעים נגד בני אדם שנעשו בשמנו. בקיצור, הבנתם. עכשיו תשמעו קטע. המדינה שמתמודדת עם האתגר הזה שנקרא הגירה בלתי חוקית, עם עתירות משפטיות של כל מיני ארגוני שמאל שתומכים במסתננים, הייתה צריכה למנות מישהו שיתמודד משפטית עם הבעיה והעתירות. עכשיו תנחשו את מי המדינה בחרה לשים לתפקיד. האם את שפי פז? לא, היא לא עורך הדין, חבל. אז אולי את עורך הדין יונה שרקי מהמרכז למדיניות הגירה הישראלית? מה פתאום? הוא ימני. אז את מי כן בחרה המדינה למנות? את עורכת הדין גל דבוש. היא ולא אחרת מונתה להיות רפרנטית אוכלוסין והגירה, במחלקת ייעוץ וחקיקה שבמשרד המשפטים. אז היא זו שתהיה אחראית בין השאר על הצעות חוק, על תקנות משרד המשפטים, ואפילו על ניסוח תשובות המדינה לבגץ, על עתירות שארגונים שממנה היא באה מגישים. אם מישהו היה צריך עוד הוכחה שבמשרד המשפטים המכרזים מיועדים לאנשי שלומם בלבד, הנה לכם ההוכחה, מה שנקרא משרד המשפטים, כי כולנו משפחה אחת, קטנה ומלוכדת. ועכשיו נשאר חדשות היום. המלחמה בקורונה עכשיו, משלוח של 120 אלף חיסונים לנגיף הקורונה של חברת מודרנה יועבר לשימוש צה"ל, כך החליטו היום במשרד הבריאות. בנוסף, במשרד הבריאות דרשו מקופות החולים שהחיסונים של פייזר ומודרנה לא יינתנו באותו מתחם כדי למנוע בלבולים. את החיסונים של פייזר צריך למהול ואת החיסונים של מודרנה לא. קופות החולים כרגע מסרבות לפתוח מקומות רק של חיסוני מודרנה. אנחנו נראה מה יהיה בסוף. בכל מקרה, תמיד כדאי לפקוח עין על האחות והמזרק שיש לה ביד. קופות החולים, אגב, יתחילו ממחר חיסונים כבר מגיל 55, אז אנחנו מתקדמים במרוץ מול הקורונה, אם כי לצערנו היא בינתיים נותנת פייט. לצערנו הרב, 5,800 איש הובחנו כחולי קורונה ביממה האחרונה. מספר המונשמים עומד על 262, לצערנו סי שלילי, והיום נפטרו 10 חולי קורונה לא עלינו, ומספר הנדבקים מפרוץ המגפה הוא 499,362, כמעט 500,000 ישראלים. שמרו על עצמכם, לא להיכנס לשאננות. בית החולים הדסה עין כרם ביקש ממד"א שלא להפנות אליו חולים, מה שנקרא, רגילים למיון, אלא להעבירם להדסה הר הצופים. הבקשה החריגה הזו התקבלה לנוכח העומס הכבד על המחלקות השונות עקב העלייה במספר חולי הקורונה שמושפזים בבתי החולים. עם זאת, בכמעט כל מקרי העומס הקודמים בבתי החולים, חולי קורונה היו אלה שפונו לבתי החולים. לעניין הבא, באשדוד היה היום די הרבה בלגן, שוטרים ותושבים חרדים ממה שמכונה הפלג החרדי, תנועת בני תורה, התעמתו שם בעקבות פעילות אכיפה נגד ישיבה שפעלה בניגוד להנחיות. השוטרים הוזעקו על ידי פקחי העירייה שהיו במקום, ובהמשך הגיעו גם פרשים. המשטרה עצרה 10 מפרי סדר שלדברי התפרעו, חסמו כבישים והתעמתו. אחד העצורים הוא הרב דוד צוקר, מאנשי הצוות בישיבת גרודנה, שהגיע למקום לטענתו בניסיון דווקא להרגיע את האווירה. אחד מהמפגינים שהיה שם אמר שאחרי שבלשי המשטרה הגיעו למקום ודרשו מהרב להיכנס לניידת, והוא אכן עשה זאת ללא התנגדות, ואף על פי כן השוטרים שהיו במקום החליטו להוציא את זעמם על הרב. נוסיף עוד ש3 שוטרים נפצעו וטופלו במקום. מצער. אין מה לומר. עכשיו למינוס של מדינת ישראל בבנק. ובכן, המינוס עומד על 160 מיליארד שקלים, שהם כמעט 12% מהתוצר, כך הודיע היום משרד האוצר. כצפוי, שנת הקורונה הביאה לגרעון תקציבי משמעותי.
אף אחד מאיתנו לא היה רוצה מינוס כזה בבנק, אבל זה גירעון נמוך לעומת מרבית התחזיות שנשמעו במהלך המשבר. והכי מעניין אגב, ההכנסות ממיסים כמעט ולא ירדו בשנה האחרונה, מה שאומר שהפגיעה בכלכלה הישראלית לא הייתה כל כך נוראית כמו שחששנו כולנו. קצת חדשות טובות, ראש הממשלה הורה לקדם בנייה של כ-800 יחידות דיור ביהודה ושומרון, בין היתר למעלה מ-100 יחידות דיור בתל מנשה, יישוב מגוריה של אסתר הורגן, זיכרונה לברכה, שנרצחה בסמוך ליישוב לפני כ-3 שבועות, וכן בנייה של למעלה מ-200 יחידות ברחלים ובנופי נחמיה, זאת כחלק מהסדרת היישוב. בנוסף, הנחה ראש הממשלה להביא לאישור מועצת התכנון העליונה את ביצוע בנייתן של כ-400 יחידות נוספות בהתיישבות. בהמשך התוכנית תשמעו שלכל הטוב הזה כנראה מצטרף גם הכשרת עבירות בנייה של פלסטינים. תעשו את עצמכם מופתעים. ולסיום, מה דעתכם על התמונה הזאת? זה השער של מגזין ווג לחודש פברואר, על השער מצולמת קמלה האריס, סגנית הנשיא הנכנסת בארצות הברית והאישה הראשונה שתכהן בתפקיד החל מה-20 בינואר. למה התמונה הזאת מעניינת? כי קמלה האריס היא חצי אפרו-אמריקנית, והנה בשער הזה, היא נראית לבנה לגמרי. השער שנחשף אתמול בטוויטר מעורר ביקורות והמגזין מואשם בהלבנה של האריס. בנוסף, הצוות שלה מאשים שזו לא התמונה שהם הסכימו עליה, והם בחרו בתמונה לא מכבדת במגזין. בניו יורק טיימס כתבו על זה שלעורכת ווג כנראה אין חברים או עמיתים שחורים. לא נעים. עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו נאמר שלום להלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי, לילה טוב, מה שלומך? בסדר, ברוך. איך אתה כזה רענן בכל פעם שאתה מופיע על המסך ומשהו? הערב שמחים במיוחד, פסיקה משמחת מאוד של בית המשפט בלוד, על הסרט ג'נין ג'נין, הסרט המתואב שמשמיץ את חיילי צבא ההגנה לישראל, נאסר להקרנה במדינת ישראל, זאת ועוד פיצוי של 175,000 שקלים לחיילים שהוכפשו בסרט הזה, וזה פשוט מבורך. האמת שזאת ידיעה מאוד מאוד דרמטית שממש בדקות האחרונות הגיעה לך, זאת פסיקה מהלילה, ממש... פסיקה ממש מהדקות האחרונות, מפתיע שבית משפט... קודם כל, הסרט הזה הוא כבר... אנטיקה, והמשפט הזה מתנהל הרבה מאוד זמן. כמובן שאבירי חופש הביטוי רצו להגן עליו מבלי להתחשב בעובדה שבעצם מדובר במה שהיום אנחנו קוראים, זה לא קראו לזה לפני 6 שנים ככה, פייק ניוז, שכל עניינו זה באמת להכפיש את חיילי צה"ל. כן, זה מדובר על תביעת דיבה שהגיש סגן אלוף ניסים מנג'אני נגד הבמאי, אם אפשר לקרוא לו ככה, מוחמד בקרי, יוצר הסרט. 6 שנים העניין הזה כבר מנהל בבית המשפט. במהלך מבצע חומת מגן הרגו 23 לוחמי צבא הגנה לישראל, והסרט פשוט הכפיש אותם וביזה את זכרם. והיום באמת בית המשפט בלוד עושה צדק ופוסק פיצוי, ונוסף לפיצוי אסור להקרין את הסרט הזה במדינת ישראל, שזאת בעצם אמירה חד משמעית, והלוואי שעוד יאמצו אותה גם באקדמיה לקולנוע הישראלי, וגם כל מי שמתכנן ליצור סרט כזה תחת כותלי מדינת ישראל, כל מי שינסה לבזות את חיילי צבא הגנה לישראל, אומרים לו עד כאן, זה לא המקום, יש מספיק כאלה שעושים את זה בחוץ לארץ. באמת, אני מקווה שדרך בתי המשפט יהיה אפשר לעשות איזשהו תיקון, למרות שהתאכזבנו לא פעם ולא פעמיים, אבל פסיקה בהחלט דרמטית ומעניינת. נחזור לעניינים הפוליטיים. שמחה. גנץ מכנס היום מסיבת עיתונאים, שהבטיחו לנו שהיא דרמטית. כן. היא הייתה דרמטית? ממש לא. ובסופו של דבר, אני חושב שהוא בזבז את הכדור האחרון במחסנית, בפעם הבאה שגנץ יגיד, אני מכנס מסיבת עיתונאים בשעה 20:00, כנראה שרוב הערוצים כבר לא ישדרו אותה, כי בסופו של דבר להגיד, אני עושה מסיבת עיתונאים דרמטית, אם אתה לא ראש הממשלה ולא מביא איזושהי כותרת באמת משמעותית, איזושהי חשיפה, איזושהי אמירה, אז למעשה זה מבטל את האמינות. אז בוא נראה מה שהוא אומר, הנה. זוהי שעת חירום, חברים. אסור לתת לו לפרק אותנו לרסיסי מפלגות.
יש סכנה גדולה שההזדמנות תחלוף אם נשאר מפוזרים על פני כל כך הרבה סיעות. ולכן, אני קורא לכל מי שישראל חשובה לו, לכל מי שלא ילך יותר עם ביבי, לוותר על האגו ולהתאחד. אוקיי, אז הוא קורא לאחדות, זה אחדות תחתיו, אחדות מהצדדים, מה? גנץ אומר, אין לי אגו, ואני שם את המקום האישי בצד, שזה במילים אחרות, קחו אותי, אני יודע שאני לא אעבור כנראה את אחוז החסימה לבד, אני העיקר רוצה שריון באיזושהי רשימה מאוחדת. לפי מה שאני מבין, כרגע, אם אנחנו שנייה במשפט על מפלגות הימין, על הציונות הדתית, סמוטריץ' היום ובנט מודיעים ככה באופן רשמי שנפרדו דרכן, אני גם מסייג ואומר כאמירת הצידה, שראינו כבר אמירות נחלצות יותר מזה. לגמרי, זה מה שרציתי להגיד לך. לא ניפול מהכיסא בסופו של דבר אם ירוצו ביחד. בנט כבר אמר בעבר שהוא סוגר את הרשימות שלו ב-24 שעות האחרונות שלפני הגשת הרשימות. אבל בסופו של דבר, אני חושב שנפתלי בנט וגדעון סער דווקא הם אלה שירוצו ביחד, ויאיר לפיד יאחד תחתיו את כל מפלגות השמאל הקטנות, איזושהי רשימה, שמאל מרכז, ליברלית, איך שלא תרצי לקרוא את זה, את זה ליחד, את שח, את כולם בסופו של דבר ישבו תחת צל כנפיו, ובסופו של דבר, אם אנחנו נראה את האיחוד הזה בשמאל, כי השמאל ידוע ומצטיין בכך שהוא לא משאיר מנדטים וקולות מחוץ לכנסת, הוא יודע תמיד לרכז מאמץ, ואם אנחנו נראה איזשהו חיבור בין בנט לבין גדעון סער, כשבנט מכריז באופן חד וברור, גם אני לא הולך עם נתניהו, בעצם ראש הממשלה ימצא את עצמו לראשונה בעמדת אנדרדוג מובהק, יש לו את הרשימות החרדיות, ויש לו אולי את המפלגה החדשה של בצלאל סמוטריץ', שכרגע הם רחוקים מאוד מ-61 מנדטים. רחוקים מ-61 מנדטים, אבל לא רחוקים במפלגת הימין הזאת מלעבור את אחוז החסימה. כלומר, לא, המפלגה דווקא, של סמוטריץ'. דווקא חבירה של בנט לסער משאירה קבוצה, אני חושבת אולי את מרבית בוחרי הבית היהודי והאיחוד הלאומי, ואני מניחה שזה יהיה גם עוצמה, למפלגה שכבר עברה את אחוז החסימה לא פעם ולא פעמיים. עוצמה יותר סביר שתלך עם סמוטריץ', אבל הבית היהודי, ניר אורבך, שכנראה יזכה שם, אם הוא ילך ביחד עם בנט, גם עם גדעון סער, ומי הוא איזושהי רשימת הימין המאוחד, איך שיקראו לה, אז הם שווים באזור ה-30 וקצת מנדטים, שזה כבר איזושהי רשימה, שהיא כמעט שוות כוח למפלגת הליכוד, שכרגע נמצאת פי שניים מנדטים בסקרים מהמקום הבא אחריה, שזה תקווה חדשה של גדעון סער, זאת כבר איזושהי אלטרנטיבה שלטונית, ועד מבחינת נתניהו, המוצא החיובי ביותר שיכול להיות, זה מועד חמישי, כי כרגע הוא בעצם גם מפלגות השמאל, אם יתאחדו וכנראה זה יקרה, וגם שתי מפלגות הימין הללו, אנחנו יוצרים איזושהי סיטואציה של רוב מובהק שאומר רק לא נתניהו. תגיד הלל, אתה מוכן לא להגיד בכזה כלאחר יד בחירות חמישיות? זה לא, אתה יודע, אנחנו מאוחר עכשיו. דעת, בסופו של דבר, אני חושב שהממשלה שפעלה בצורה הטובה ביותר למדינת ישראל, הייתה ממשלת המעבר עד שקמה הממשלה הפריטטית, שפשוט לא פעלה בצורה טובה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה שהיית איתנו לילה טוב. אנחנו לפרסומות ומיד חוזרים. שבנו אליכם ומצטרפים אלינו שניים, דורון כהן, עורך ראשי של מעריב, שלום לך. לילה טוב, שלום לכם. לילה טוב, ולילה טוב להודיה קריש חזוני, כתבת המדינית של מקור ראשון. לילה טוב. טוב, יש לנו כמה וכמה נושאים שרצינו לדבר, אבל נתחיל בעניינים הפוליטיים, הפיצולים בימין דווקא. היום היה כאן חבר הכנסת לשעבר, השר לשעבר בצלאל סמוטריץ', שבעצם שם את זה על השולחן, אני לא הולך עם בנט, הוא אמר את זה בכמה דרכים. אולי לפני שנדבר נשמע מה שהוא אמר. בנט היה חבר וישאר חבר, יש לי הערכה מאוד גדולה אליו, אני חושב שיש לו יכולות גדולות מאוד. הוא אומר אותו דבר עליו. הוא בחר את דרכו ואני מכבד אותה ולא תשמע ממני מילה רעה. אבל אני נשאר נאמן לדרכי, שהיא לא דרכי שלי, בסדר? היא דרך של ציבור גדול שאני מייצג, קודם כל הציבור הדתי.
טוב, הודיה, יש עדיין מפלגה לציונות הדתית? יש כזה דבר או שזה פשוט עבר מהעולם, כמו שמפלגת העבודה כבר לא קיימת? אני חושבת שזה עבר מהעולם, אני חושבת שסמוטריץ' פה מתיימר לייצג באמת איזה מגזר, שבסוף הוא לא עומד בראשו, זאת אומרת, הוא עומד בראש האיחוד הלאומי, שגם הוא מורכב מכמה מפלגות, זה איזשהו פלח באמת של הימין שמימין לימין, אבל מבחינה ציונות דתית הוא לא מייצג את המגזר הציונות דתי, אין כזו מפלגה יותר, וגם כנראה שלא צריך יותר מפלגה, כי באמת רבים ממי שמגדירים עצמם ציונות דתית, פשוט מצביעים למי שהם רוצים, לא מרגישים שהם צריכים איזושהי מפלגת אם. ברור מאוד הסנטימנט פה הפוליטי, אם בנט רוצה לפתוח את השורות, רוצה חיבורים יותר כלל ישראליים, ואז סמוטריץ' כאילו לוקח את הנישה הדתית יותר. בואי, את קצת מחמיאה שהוא רוצה חיבורים כלל... מהשעות הראשונות אחרי הודעה לפיצול, זה בעיקר יוצר תסכול רב בקרב המצבים פוטנציאליים. שומעת אותך? לא שומעת אותי, בסדר. אני אומרת, עכשיו אם את שומעת אותי, אני אגיד שאת קצת מחמיאה לבנט, שאת אומרת שהוא מחפש חיבורים כלל ישראלים, הוא מחפש להיות ראש ממשלה, הוא לא יכול לעשות את זה ממה מהמפלגה שאותה הוא זנח, ויש שיאמרו ריסק מפלגת הבית היהודי, או הציונות הדתית. אוקיי, בסדר, נכון, את אומרת, יש פה באמת, אפשר להסתכל על זה כך או ככה, יש פה אג'נדה כבר שרצה כמה מערכות בחירות, באמת פעם אחת הוא התרסק איתה חזק בנט, נראה על פניו הערב שמי שזוכר את זה יותר ממנו זה המצביעים, שבאמת די מזועזעים מהאופציה הזאת עוד פעם של התחלקות והיפרדות, מאשר ככה בדיוק המאפיינים הסממנים המדויקים של מי יותר דתי ומי יותר פתוח, ומי לא אומר שהוא כן ילך או לא ילך עם, עם נתניהו, וגם אם ואפילו על העניין של החיבור עם גנץ, אני לא חושבת שזה יוצר איזשהו סנטימנט אנטי שאומר לה, שיוצר, שגורם לאנשים להגיד, אם זה ככה, אז באמת צריך להיפרד, אז באמת צריך להתחלק. להפך, אני חושבת שההתפרדות הזאת יוצרת איזושהי, יוצר אנטי מאוד גדול בציבור שאליו שניהם מכוונים. אוקיי, דורון, מה אתה חושב? כמי שמסתכל על הציבור מהצד. קודם כל, מה שעלול לקרות זה מה שקרה בבחירות, שאני כבר לא זוכר בדיוק איזה הם היו, שבנט לא עבר את אחוז החסימה, ויש מצב טוב שגם הפעם אחת המפלגות האלה או שתיהן לא תעבורנה את אחוז החסימה. רואים כאן מצב גם בימין וגם בשמאל, שהכל פה לכאורה, גם הימין זה לכאורה, ובעיקר השמאל זה לכאורה, שככל שרואים את הצורך בשתי מפלגות גדולות, כמו בארצות הברית למשל, מפלגת ימין גדולה, מפלגת שמאל גדולה, ככה יש יותר פיצולים. זה נובע כמובן מאגו. בנט, דיברנו על זה בפעם הקודמת שהייתי כאן, שהוא רוצה להיות ראש ממשלה, הוא רוצה להתמרכז, עם סמוטריץ' זה לא ילך, אבל גם בלי סמוטריץ' זה לא ילך, אז הוא במלכוד מאוד מאוד גדול. מה, אתה רואה סיכוי שהוא לא עובר את אחוז החסימה? לא, אני רואה סיכוי שאחת המפלגות לא תעבור את אחוז החסימה, כמו שקרה לבנט בבחירות הראשונות, שאז הוא עשה טעות ממש גדולה, אם הוא לא היה עושה את זה, אז הייתה לנו, תראי, אני רוצה להגיד משהו. מדברים ארבע השנים השקטות ביותר של מדינת ישראל, ותקנו אותי אם אני טועה, היו בין 2015 ל-2019. אין מבחינה ביטחונית, אין מבחינה מדינית, אין מבחינה כלכלית. הייתה פה ממשלת ימין שלפי המושגים הסיסמתיים, ממשלת ימין קיצונית אפילו, שהייתה מאוד מתונה. זה נתניהו, זה בנט, זה החרדים. היו ארבע שנים מאוד שקטות. ואם בנט לא היה עושה את השטות בפעם הראשונה, יכול להיות שעכשיו היינו גם בתוך השקט הזה, נכנסנו לסחרור מטורף. אני, עוד פעם, אני לא רוצה לשמע פסימיסט מדי, אבל אני מעריך שאחרי בחירות יהיה פה כאוס מטורף. ואם יהיה זמן, אני אפרט גם למה. אז אולי ממש במילה ונעבור לנושא הבא, כדי שנספיק. תראי, אני מעריך שנתניהו ייקח את הבחירות בפרש גדול. בוא נאמר, תני לי קצת להתפרם במספרים, כי זה טלוויזיה ואין זמן, נגיד שהוא ייקח 35 מנדטים, ומי שיהיה אחריו ייקח 15 מנדטים, ואז זה הוא יגיד, אני ניצחתי בבחירות. אבל יש שלוש מפלגות של 15 מנדטים, זה 45, שר או לא פרייר, או בטח יעשה עם החרדים, מה שביבי עשה עם, לציפי לבני אז, ואז יבואו ויגידו, רגע, לא, אתה אומנם יש לך יותר מנדטים, אבל לנו יש גוש יותר גדול, והנה אנחנו לוקחים את החרדים. עכשיו, יגיע לפה שחקן שכולם מתעלמים ממנו, הוא כרגע מאוד מאוד יושב בשקט, לשחקן הזה קוראים רובי ריבלין. עכשיו, צריך לזכור שרובי ריבלין חייב את הנשיאות שלו לגדעון סער. מעניין. לולא גדעון סער, רובי ריבלין לא היה נשיא. עכשיו, אני לא יודע איך הוא התנהג אז,
אבל אני, הלוואי שאני טועה, הלוואי שאני טועה, אני צופה פה כאוס גדול מאוד אחרי הבחירות. בקיצור, אתה צופה לנו בחירות חמישיות, באמת תודה, זה מה שהיינו צריכים לשעת לילה מאוחרת זו. בוא נעבור לעניין הבא, דיברתי במבזק על ההכרזה של ראש הממשלה, על בניית מאות ואלפי יחידות דיור, במקביל מתברר שהמנהל האזרחי הולך להכשיר בנייה בלתי חוקית פלסטינית. ברגבים אומרים שההתיישבות היהודית מתכנסת למשבצות קטנות. הודיה, מה את אומרת? קודם כל, תיקון קטן, אמרת, הוא הולך להכשיר מאות ואלפי, ממש לא אלפי. הוא מדבר על 800 יחידות. עכשיו, צריך להבין, זה לא איזשהו אירוע חד פעמי, אלא דווקא בתקופת, באמת, עכשיו, הממשל האמריקאי הנוכחי, הגיעו לאיזשהו הסדר, שאגב, ביוש לא עפים עליו, סליחה על המושג, של פגישת מטה, מועצת התכנון העליונה, פעם ברבעון, ארבע פעמים בשנה, ואז אישור ככה סיטונאי של תוכניות, כדי שכל פעם יביאו את זה באופן, הכל ביחד, וזה עובר איזשהו ככה אישור גם מול האמריקאים, כן. ואז מביאים את זה. והמטה שעכשיו צריכה להיות, בעצם היא הייתה המטה האחרונה של 2020, של דצמבר, שלא התכנסה, נדחתה קצת לינואר, אז אנחנו בעצם באיחור פה של מטה, ובסך הכל מה שמשרד ראש הממשלה פרסם היום, זה על 800 יחידות, זה מטה מאוד קטנה, זאת אומרת, זה אישור מאוד קטן של יחידות, זה לא בשורה ככה כל כך כל כך משמעותית, יחסית למה שמטה יכולה להיות, המטה הקודמת באמת הייתה אלפי יחידות דיור, הייתה הרבה יותר משמעותית, עכשיו במקביל, עכשיו האמת שהקישור, בואי נאמר על האמת, זה קישור נחמד תקשורתית, אבל אין באמת קשר בין המטה הזאת של האישור לבין הסיפור של האישור הפלסטיני. כן, אבל זה שזה קורה באותו יום ומתפרסם באותו יום, זה אומר דרשני. כן, הרגבים הוציאו את זה היום, כי הרגבים באמת חשפו את, את העניין הזה של, שביום ראשון גם תהיה ישיבה על ה... על הפלסטינים. מה שבאמת העניין המרכזי בתכוניות הפלסטיניות, זה שגם יש פה עניין של תחילה של בנייה לא חוקית, ואז מכניסים אותם לאיזשהו הליך הסדרה, וכשהם בהליך הסדרה לא מבוצעת שום פעילות אכיפה, וככה בעצם מסביב למה שמוסדר, ככה יכולה להתפרס בנייה בלתי חוקית מאוד רחבה ומאוד משמעותית, שכולה חוסה תחת האישור הזה של אנחנו בהליך הסדרה ואל תיגעו בנו, כן. וככה באמת יש איזושהי השתלטות מאוד שיטתית, פלסטינית על שטחי C. שיטתית פלסטינית ממומנת על ידי מדינות באירופה בהרבה מאוד תקציבים ומאוד מאוד מוסדרת, מה שנקרא הם למדו לעשות גאולת קרקעות, ודווקא את האכיפה כנגד בנייה בלתי חוקית אנחנו רואים בגבעות. דורון, רוצה להתייחס לזה? כן, תראי, אני חושב שזה עוד סממן של ה... שילוב הכל כך גרוע בין נתניהו לגנץ, שהם, יש איזו ממשלה... אולי זה נוח לנתניהו? תראי, יכול להיות. אני אמר לכל פעם, אני אחזור למה שאמרתי בסשן הקודם, שהייתה ממשלת ימין, שוב, בין 2015-2019, והייתה יותר מסודרת מאשר עכשיו, היה יותר שקט. אני חושב שלנתניהו לא נוח, עובדה שהוא ביטל גם את ישיבת הממשלה מחר, אני חושב שהשילוב ביניהם הוא שילוב נורא והיום, זאת אומרת, אי אפשר להתנהל ככה. אני... מצד שני, דורון, יכול להיות שנתניהו, הוא נקרא לזה בגדול, כן, מיישם מדיניות ימין, אולי הכי טוב שהיה לימין, אבל בקטן ובהרבה מאוד מקומות, הוא פשוט מעדיף לא להתייחס לזה או להחליק, ובסופו של דבר... תראה, אני תמיד אומר, אני תמיד אומר שאני יכול להבין ימנים שמתנגדים לנתניהו, כי הוא לא סיפח, הוא לא טיפל בחמאס, הוא לא טיפל בחיזבאללה, הוא לא טיפל בזרים בתל אביב, הוא לא טיפל בבית המשפט העליון, אז ימני שבא אליי ומתנגד לנתניהו, אני יכול להבין אותו. מה שאני לא מצליח להבין זה שמאלנים שמתנגדים לנתניהו. מה זה אומר? מה שקשה לי. מעניין. טוב. את המשפט לא הזכרת, כן. הוא ראש ממשלה, בוא נצא רגע מהסיסמאות של ימין ושמאל, הוא ראש ממשלה מאוד מאוד מתון, ואני חושב שכל מי שמתון צריך להיות באדום. טוב, אנחנו עם הנושא האחרון ולא נשאר לנו הרבה זמן, אז תתייחסו בקצרה, וזה עניין החיסון לאסירים. השר אוחנה עומד בסירובו לחסן, המשנה ליועץ המשפטי טוענת שזה לא בסמכותו. מה אתם חושבים? דורון.
תראי, אני מאוד הזדהיתי עם מה שאמר רוחנה, בלי שום קשר. אני לא נכנס פה למי צודק. יכול להיות שהוא לא צודק ושמנדלבליט צודק, אבל אם מנדלבליט באמת רוצה לקבוע שימית עצמו לבחירה, זה כבר הפך למצב פשוט בלתי נסבל, שמנדלבליט הוא למעשה ראש ממשלת ישראל, אפילו יותר מראש ממשלת ישראל, יש לו סמכויות ממש גדולות. זה, אתה יודע, זה קצת מזכיר את מועצת גדולי התורה של ש"ס, או אם אני אלך קצת יותר רחוק, את מועצת המהפכה באיראן, שיש את רוחני, אבל הוא למעשה יש את חמנאי. אז אוקיי, אתה, אם אנחנו דיקטטורה משפטית, אז בואו נגיד את האמת, שזה מה שקורה כאן. או שאנחנו בוחרים פוליטיקאים שיכולים לעשות משהו, או שאנחנו בוחרים שהם לא יכולים לעשות שום דבר. כן. בעיקרון, אוכל לצאת. עוד היה? די מסכימה עם דורון, וגם באמת, אומרת, עצם העניין שההחלטה הזאת עוברת ככה לגורמים משפטיים, והיא כולה נבחנת כאיזו זכות שמגיעה או לא מגיעה לאנשים ששללנו מהם זכויות הרבה יותר משמעותיות, כמו של חירות, בגלל מעשים שבית המשפט החליט שהם עשו ושמגיע להם עליהם עונש, צריכה להיות פה החלטה אפידמיולוגית, האם באמת לחסן אותם זה דבר שנדרש, מבחינת בריאות האוכלוסייה כולה, מבחינת שלום האוכלוסייה, מבחינת התפשטות המחלה, להפוך את זה עוד פעם לאיזה אישיו כזה של משפטי, אבל מגיע להם, אבל זה זכותם. זה באמת שאלה מיותרת, וכן, ותמיד יש פה את הדרג המדיני מול הדרג המשפטי, שאם הדרג המדיני מחליט משהו, הוא הנבחר, הוא אמור לקבל את ההחלטות. כן, בהחלט, דורון כהן והודיה קריש חזוני, תודה רבה שהייתם איתי בשעת לילה מאוחרת זו, ושיהיה לכם לילה מצוין, להתראות. לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד אחר כך, איך להשאיר את העסק שלכם חי, תוסס, מאושר, כל זה בעזרת פסיכולוגיה חיובית. שמעתם על הדבר הזה? אם לא, מיד אחרי הפרסומות. שבנו ומצטרף אלינו עכשיו אורן אפל, יועץ ארגוני, מומחה לפסיכולוגיה חיובית. שלום לך. שלום, ערב טוב. לילה טוב. אנחנו בתקופה קשה מהרבה מאוד בחינות, בטח מהבחינה הכלכלית. אתה מייעץ לארגונים, ואני רוצה לשאול אותך, איך אתה מגייס את הפסיכולוגיה החיובית כדי לייצר באמת משהו שהוא לא מדשדש, לא נפול מבחינה עסקית בקורונה? אז קודם כל זו שאלה טובה, והפסיכולוגיה החיובית, אני חושב שהערך הגדול שלה היא דווקא בעתות משבר. כלומר, אנחנו נמצאים בתקופה שאנחנו פוגשים לא מעט קשיים, אישיים, כלכליים, משפחתיים, ואנחנו צריכים להבין שאושר הוא לא רק הרגשה, אלא גם פעולה, ויש לא מעט דברים שאנחנו יכולים לעשות בשביל להעלות את רף האושר שלנו, ולתפקד בצורה יותר טובה. כמו מה? יש יכולים לקרוא לזה שפיות, חוסן בחיוביות. כמו מה, תן לי למשל פעולות שאנחנו יכולים לעשות כדי שנהיה חיוביים יותר או מאושרים יותר. אז אנחנו מסתכלים על ארבעה אלמנטים, על אלמנטים קוגניטיביים, מחשבתיים, איך אנחנו יכולים לראות גם את הכן, וגם בתקופה הזאת עם כל הקשיים, יש הרבה מאוד דברים שעובדים ומצליחים. אני יכול לתת דוגמה מהיום, למרות שהיום לא פשוט במשפחה, מצאתי את עצמי בצהריים, אוכל ארוחת צהריים עם הבת שלי, והיה יום שמש נפלא, ויצאנו לטיול בחוץ במגבלת הקילומטר, ולזכור וללמוד לראות גם את הדברים שעובדים ומצליחים, גם ברמת המשפחה וגם ברמת העסק, להמשיך וללמוד ולהתפתח, ולשים דגש גם על הכן, ויש כן גם בימים קשים. אז זה אמרת אז זה אחד. המפתח השני הוא המפתח הפיזי, ופה מדובר הרבה על היכולת איך אנחנו משתמשים בגוף שלנו, אז קודם כל מדובר על פעילות גופנית. ראה, אני אגיד לך מה קודם כל. קודם כל לחייך. אני, מאז שהתחלנו לדבר, אתה מחייך כל הזמן, זה מדביק גם אותי, ונדמה לי שזה ישר מייצר משהו בגוף. אז הנה, את צודקת, החיוך, ולהיות בתנועה ובפעילות גופנית, ואפילו בתוך הבית להתלבש לעולם העבודה, מי שיש לו דגישות עסקיות, כלומר, לא רק בנעלי בית, להרגיש שאני חיוני. שינה, זה גם משהו שאנחנו מזניחים לפעמים בתקופה הזאת, ויש ערך לשינה ולתזונה, ולצאת החוצה. היום היה יום כל כך נפלא, ולמרות המגבלות, סגר זה לא הסגר. ואנחנו יכולים לצאת החוצה, לנשום אוויר צח, להיות בתנועה, הדבר הזה משפיע על הרגשות שלנו בצורה משמעותית. ואתה רואה שלמשל ארגונים יכולים להביא את
הטיפים האלה לצורך העניין, ואני מניחה שיש לך עוד ארסנל רחב יותר, לתוך נגיד, הנה ערוץ 20 זה ארגון, איך בתוך מקום כזה, או בתוך בנק, או בתוך כל מיני מקומות שאנשים באמת באים, אם יש איזה עננה שבאוויר. אז קודם כל אפשר, יש שם בכלל מגמה בארגונים שחלק מהפגישות הפכו להיות walking meetings. כלומר, במקום לשבת כל היום מול מסך, מול הזום, אפשר חלק מהשיחות להעביר אותם תוך כדי צעידה ותנועה. זה נהדר. אני יכולה גם להגיש ככה תוכניות? קדימה, יכול להיות. אני מוכן לצפות בך גם בהליכה. Walking TV. Walking TV. לנהל את המעברים, אני חושב שאחד מהדברים המורכבים שאנחנו עוברים משיחת זום בבית לניהול הילדים, והיכולת הזאת לקחת עוד כמה שניות, לעצור, לחזור לנשימה, מעגל של 2-3 נשימות, כבר יכול להחזיר אותנו, ככה, לקייל אותנו למרכז, ולאפשר לנו להיות קצת יותר ניחוחים, נוכחים, לקראת המפגש הבא. מעניין. אני רוצה להזכיר עוד שני אלמנטים חשובים. אחד זה המפתח החברתי, כלומר, אנחנו יצורים חברתיים, ואחד המנבאים הגדולים ביותר של רגשות חיוביים, הוא תמיכה חברתית, מערכות יחסים תומכות, ובעידן הזה של ריחוק חברתי, עדיין יש ערך חשוב לשמור על קשרים, גם אם זה בזום, גם אם זה בטלפון, גם אם זה עם השכנים פה בפארק, אנחנו יצורים חברתיים, וחשוב לנו לשמור על הקשר, וארגונים מוצאים פתרונות נפלאים, איך מוצאים תחליף לאותן שיחות קפה לא פורמליות, דרך כל מיני פעולות, משחקים, אפילו יש ארגונים שמתחברים בשעת הצהריים, דרך הזום, כדי לאכול ביחד עם עוד מישהו, ולא להישאר לבד בתקופה. למה צריך את זה? זה דווקא נחמד שאפשר לאכול בשקט. לפעמים נכון, טוב לאכול בשקט, אבל יש לנו צורך אנושי בשייכות, בלהיות חלק מקהילה, וקשרים חברתיים הם מאוד מאוד טובים לרגשות שלנו. עד כמה אתה מאמין לסיום שהקורונה דווקא תהיה לה השפעה חיובית על עסקים בישראל? אני חושב שהקורונה עוד מוקדם לדעת מה היא תעשה בטווח הארוך, אבל אין ספק שהיא טורפת פה את כל הקלפים מחדש, ואני חושב שהיא מייצה של הרבה מאוד תהליכים טובים, חלק מזה עבודה מהבית, גמישות, חיפוש אחר משמעות, ולצד הקשיים שהיא מביאה איתה, אני חושב שיש לה הרבה מאוד תועלות, וארגון הבריאות העולמי, דרך אגב, מגדיר בריאות לא רק כמצב של בריאות פיזית, אלא גם כמצב של בריאות חברתית, נפשית, ואני חושב שאם נתייחס לכל האספקטים האלה, נראה שבתקופה המאוד מאוד מורכבת הזאת, יש לא מעט נקודות אור, וחבל לפספס אותם. אורן אפל, יועץ ארגוני ומומחה לפסיכולוגיה חברתית ויישום שלה בתוך ארגונים. תודה רבה שהיית איתנו, שיהיה לך לילה מצוין. תודה, ולילה טוב, זה מאושר. ועכשיו אנחנו כבכל לילה רוצים לסיים בפסוקו של יום. חבר הכנסת לשעבר איתן כבל איתנו, שלום איתן, לילה טוב. שלום לך וברכה שרה. מה שלומך? לילה טוב. אני מצוין. יופי, נראה מצוין. איזה פסוק הבאת לנו? תראי, האמת, אני חושב שגם החלפתי איתך כמה מילים בעניין, זה קטע מדהים, כשאת שלחת לי את ההודעה לגבי אם אני מוכן להשתתף הלילה בפסוקו של יום, זה, אני לא יודע להסביר את זה, המשפט שקפץ לי לראש, ממש קפץ לי, זה מה יתרון לאדם בכל עמלו תחת השמש. והייתי שיעמול תחת השמש, הייתי די בהלם, כי זה מסוג אותם משפטים שעורכי דין היו אומרים עליהם, בקליפת אגוז כל סיפור החיים שלנו כאן. ואחרי שהחלפתי איתך את ההתכתבות, נכנסתי לדעת לפרשנות הרגילה, רשי, רשב"א, חפץ חיים, וכולם מתחבטים ומתעמקים בשאלה שנוגעת לצורך של האדם בעצם ללכת בדרכה של תורה, ואני אין לי מחלוקת איתם בשאלה הזו או בנקודה הזו. אבל יחד עם זאת, אני תופס את הדברים בצורה קצת אחרת שהיא ליד. כשאתה אומר מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש, אני אומר לעצמי, דע לך, אדם, שהזמן שלך פה הוא קצוב,
וכל עמלך צריך להיות כזה שתשאיר את החותם שלך בעולם הזה לבאים אחריך. זאת אומרת, זה לא דבר שאתה יכול להגיד, מה זה חשוב, ממילא... לא, אתה לא קורא את זה באופן פסימי וכבד של בעצם מה זה יעזור כל מה שנעשה בסופו של דבר, דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומד, אז אתה אומר, לא, מהר להספיק. בדיוק. את כל כך צודקת. זאת אומרת, אחד המשפטים שכשהיינו צעירים היה... מה שאתה לא מספיק היום, תעשה מחר או מחרתיים את הקלישאות האלה, ואני אומר לא, כל מה שאתה יכול להספיק, תעשה, כי כל יום שעובר לא חוזר יותר. ושיהיה ברור העניין הזה, הוא איננו חוזר, ותספיק ותספיק ותטביע את חותמך. חותמך זה בעולם הזה, לילדים שלך, למשפחה שלך, בחינוך. כן. כל עוד הם חיים והם חלק מהתבנית הזו, תן ותעשה את המקסימום. אז עכשיו לסיום, אני לא יכולה שלא לשאול אותך, יש לך רעיון למה זה הדבר הראשון שקפץ לך? אין לי מושג. כאילו... אתה אומר באיזה תחושת דחיפות? במידה מסוימת, אולי זה בתוך תוכי ואני אפילו לא יודע לומר זאת, כן, יכול להיות שאת צודקת, וזה בכל מקרה, זה פשוט קפץ לי לראש. כן, אז בזכות זה הפגשת אותנו עם פסוק מאוד מאוד חזק, שבאמת אפשר לקרוא אותו בהרבה אופנים, והאופן שבו אתה קורא אותו הוא מעניין, הוא מעורר מחשבה. איתן כבל, תודה רבה שהיית איתנו ושאתה שולח אותנו לישון עם קצת גובה. לילה טוב. ולילה טוב גם לכם, תודה רבה שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 11 בלילה, שיהיה לכם לילה מצוין, להתראות.